אחרי ווייז, האם הגיע עכשיו הווייז של התחבורה הציבורית? אפליקציה ישראלית מנסה להפוך את חייהם של נוסעי האוטובוסים והרכבות לקלים ומהירים יותר. היא משרתת כבר עכשיו מיליוני משתמשים ברחבי העולם. הכתבה של עידו סולומון. ברוכים הבאים למוביט. קח לך פה לסיבוב במשרדים שלנו. במשרדי מוביט בנס ציונה לא תמצאו פינות משחקים ושולחנות ביליארד. גם בשבוע שבו החברה מודיעה על גיוס ענק של $50 מיליון, כולם ממשיכים לעבוד. מעבר לפיתוח של האפליקציה עצמה, אפשר לראות שלאנדרואיד יש גם מכשירים לבישים, כמו למשל השעון הזה, שבו אנשים שרוכשים אותו יכולים לקבל התראות וכל מיני מידע ממוביט. בשנתיים האחרונות הספיקה מוביט להתפשט לכ-500 ערים ברחבי העולם ולשרת כ-15 מיליון משתמשים. Can you tell us what you're doing here? Yes, right now I'm working on the maps of Mexico. So if I get to Mexico City, I can use Moovit? Yes, you can use. Absolutely. Imaginez une application qui vous dirait tout sur l'état des transports en commun où que vous soyez et quel que soit votre mode de transport. C'est le pari de Moovit. Although you wouldn't be behind the wheel of your own vehicle as you would when using Waze, for example, you still want to get from A to B as quickly as possible, and Moovit aims to help people do that. Esse é o conceito de cidade inteligente que Porto Alegre vem conquistando. É o Moovit. האפליקציה של מוביט רוצה לעשות לתחבורה הציבורית את מה שווייז עשתה לנהגים. היא משלבת נתונים שמתקבלים ממפעילי התחבורה הציבורית עם מידע שמזינים המשתמשים כדי לייצר את המסלול הקצר ביותר ליעד. לכן לא מפתיע שאחד המשקיעים בחברה הוא אורי לוין, ממייסדי ווייז. היום כאמור מודיעה מוביט על סבב גיוס שלישי של $50 מיליון שמשקפים לשווי של כ-$300 מיליון. השאלה הגדולה היא איך יחזירו את ההשקעה. האפליקציה חינמית, אין בה פרסומות ולכאורה אין לה דרך להרוויח. מה המודל העסקי של מוביט? ממה אתם אמורים להרוויח כסף? זו שאלה שפחות מטרידה את המשקיעים שלנו וגם אותנו בגלל ההיבט של הערך שנוצר למשתמשים. אני חושב שכל חברה שמצליחה לייצר ערך עצום ויומיומי למשתמשים, בסופו של דבר נמצא דרך לייצר בהכנסות. וכשאין מודל הכנסות ברור, אחת הדרכים להרוויח ובגדול היא אקזיט, למכור את החברה לאחת הענקיות שתשלם בנדיבות ותענה מקהל המשתמשים שהולך וגדל מדי יום. אלא שלניר ארז יש תוכניות אחרות. אנחנו בהחלט לא מתכננים אקזיט. אני חושב שחברה שמתכננת אקזיט היא חברה שמראש לא יכולה להצליח. אנחנו מתכננים שמוביט תהפוך להיות חברה גדולה מאוד בכל העולם שמשרתת מאות מיליוני אנשים ואולי אפילו יותר. הגיוס האחרון ללא ספק מרחיק את האקזיט. אם וכאשר יקרה, המשקיעים ירצו לראות הצעה משתלמת מאוד, גדולה אולי אפילו יותר $1 מיליארד ששילמה גוגל עבור ווייז כדי להחזיר את ההשקעה. בינתיים יש למנכ"ל מסר אופטימי לעובדי החברה. אתם מתכוונים להישאר בישראל, לגדול בישראל? התשובה היא בהחלט חיובית.